ותשמע הארץ עם רפי, יערוף כמטר לקחי, תיזל קטל עם רתי, כי שעירים על הדשא וחרבבים על העשב, כי שם אדוני יקרב וגודל אלוהינו. אומר רש"י, האזינו השמיים, שאני מטרה בהם בישראל, ותהיו אתם עדים בדבר שכך אמרתי להם, שאתם תהיו עדים, וכן ותשמע הארץ. הרב חיים הקדוש מעריך הרבה בפסוק הראשון, אבל אחר כך, לקראת הסוף, אז הוא אומר, עוד ירמוז, אם יאזינו דברי תורה, האזינו, אם יאזינו דברי תורה, אז יהיו נקראים שמיים. והוא אומרו, האזינו, בזה אתם נחשבים שמיים. על דרך אומרו, אני אמרתי אלוהים אתם. וכמו שהערכנו בפרשת בראשית, שעל ידי מעשה הצדיקים, גם החומר מהפכים אותו ועושים אותו צורה, ועל ידי מעשה הרשעים מהפכים הצורה לחומר, וכבר אמרנו כי הצורה תתייחס בשם שמיים והחומר יתייחס בשם ארץ. אומר הרב חיים הקדוש, האזינו השמיים. ברגע שהאדם מאזין, ברגע שהאדם לומד תורה ושומע, אז הוא מעלה את עצמו, הוא מרומם את עצמו, והוא כבר נהיה בדרגה של שמיים. אין את זה, לא עשה כן לכל גוי. בשום חוכמה בעולם אין את הדבר הזה. בתורה, אז כשאדם לומד, האדם מתרומם. שום פרופסור בחשבון, עם כל הגאונות שלו בחשבון, במתמטיקה, בגיאוגרפיה, בכל החוכמות שיש, אבל לא שייך שכשהוא ילמד את החוכמה הזאת, אז זה ירומם אותו. הוא פרופסור לרפואה, הוא מספר אחד בעולם באיזה מומחה בדבר מסוים. אתה יודע את זה, אתה ואותו אחד שיודע לעשות חביתה טוב מצד החוכמה, אתם שווים. אבל בתורה, התורה מרוממת אותו, התורה מגדלת את האדם. ברגע שהוא לומד, הגמרא אומרת, כתוב על רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, כשהוא, רבי אליעזר בן הורקנוס, לא היה גדול ולא למד תורה, ואמר לאבא שלו, אני רוצה ללכת ללמוד. אבא שלו אמר לו, אתה כבר גדול, תעזוב, תתחתן, את הילדים שלך תשלח ללמוד. אמר לו, לא, אני רוצה ללכת. היה עצוב. הלך, כמו שכולם יודעים את הסיפור, הלך לירושלים, בישיבה של רבן יוחנן בן זכאי. בדרך היה אוכל רגבים של עפר, ויש אומרים שזה גללים של בהמות, מזה הוא אכל. בא, ישב, עמד לפני רבן יוחנן בן זכאי, אמר לו, רבי, למדני תורה. אמר לו, למדת משהו מימיך? אמר לו, לא. אבל אני רוצה. ראה את הרצון שלו, הצמיד לו שני תלמידים, ישבו ולימדו אותו. לימים, אז רבן יוחנן הריח ריח לא טוב מהפה שלו. אמר לו, סעדת משהו היום? אמר לו, לא. אמר לו, כן, אכלתי. שאל את ה... או שהוא שתק. שלח לאכסניה, לכו תראו. אמרו, לא יודעים, יש לו איזה שק. הוא מוציא משם משהו כל פעם ואוכל. בדקו בחדר שלו, מצאו שם שק מלא באדמה, ומזה הוא היה אוכל. אמר לו רבן יוחנן בן זכאי, כשם שעלה ריח רע מפיך, אז ככה הפה שלך יוציא אבנים טובות ומרגליות, הפה שלך עוד יפיק מרגליות של תורה. וככה היה מה שמובא בעבוד רבי נתן ובפקד רבי אליעזר, שפעם אחת היה עשו סעודה, ובא הורקנוס, אבא שלו רצה להדיר אותו מהנכסים, ורבן יוחנן בן זכאי שמע, אמר להם, כשיבוא לפה הורקנוס, אל תתנו לו לשבת. איפה שהוא יבוא לשבת, תגידו לו תפוס, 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 תפוס. ככה לא יהיה לו ברירה, והוא יצטרך לשבת לידי. והורקנוס הגיע, רואה, עושים סעודה גדולה, הוא לא מכיר שם אף אחד. בא לשבת, אדוני, יושבים פה. הוא מסכן, הוא עשיר גדול. הוא לא רגיל שאומרים לו, אדוני, תפוס פה, אבל מה מה לעשות? הוא אורח, אז בא לשבת בשורה השנייה תפוס עד שישב ליד רבן יוחנן בן זכאי. כתוב שהוא יושב שם והוא מרתט ככה. אמר רבן יוחנן בן זכאי לרבי אליעזר, רבי אליעזר, תעמוד ותדרוש. אמר לו, רבי, אז אני מתבייש. אמר לו, אתה מתבייש, אני אצא ואז אתה תדרוש. יצא, ואז כתוב שרבי אליעזר הגדול התחיל, עמד ודרש דברים שלא שמעתם אוזן מהעולם. ישב ודרש כמעיין המתגבר.
כתוב שהפנים שלו היו קורנות, כמו השמש כשהיא ככה קורנת בחצי היום. ככה הפנים שלו היו מהירות. בא רבן יחנן בן זכאי מאחוריו ונשקו בראשו, ואמר אשריכם אברהם, יצחק ויעקב שיצא זה מחלציכם. אברהם, יצחק ויעקב, אם יש לכם שם איזה מישהו שאני אגיד אשריו, זה הוא. אשריו, אשריכם שיצא זה מחלציכם, שהוא מהצאצאים שלכם. טוב, ההמשך שם כבר לא נוגע לנו. אז אורקנוס אמר, זה, באתי להדיר את זה שהוא לא יקבל כלום מהנכסים, עכשיו אני אומר שהילדים שלי לא יקבלו כלום ודווקא הוא יקבל. אבל רואים שכשרבי אליעזר עמד ודרש, הפנים שלו היו קורנות, הפנים שלו היו מהירות. זה רק בתורה שייך את הדבר הזה, כשבן אדם הוא לומד, אז יש לו כזאת חדוותא דשמעתא. הגמרא אומרת, תוספות מביאים את זה, זה ירושלמי בחגיגה, תוספות מביאים את זה בחגיגה בדף תתוו, שכשאלישע בן אבויה נולד, אז עשו בליל המילה, עושים ברית יצחק, אז באו לשם התנאים, ישבו ולמדו, היה שם רבן יוחנן בן זכאי, ישבו שם רבי אליעזר, רבי יהושע, ישבו ולמדו, ובאה אש וליחכה מסביבותם. אש, אז בא אבויה, אבא שלו, אמר, מה באתם פה לשרוף לי את הבית? אמרו לו, תרגע, זה כשאנחנו היינו יושבים ולומדים וחורזים את הדברים מתורה למשנה וממשנה לסתרי תורה, והיו הדברים שמחים כנתינתם מסיני, שמחים ומהירים כנתינתם מסיני, אז זה אש רוחנית. אז כתוב שם שאבויה אמר, אם ככה, אז אני מקדיש את הבן שלי, אני מוכן שהבן שלי יהיה גם כן זה, שילך ללמוד. כאילו אם ככה, אז כתוב ש... אבויה, אחד מהדברים שיצא לתרבות רעה, אלישע בן אביה יצא לתרבות רעה, כי ההתחלה שלו, שאבא שלו הקדיש אותו לתורה, זה לא היה לשם שמיים. כאילו הוא בא, טוב, תראה, אני ראיתי עכשיו מה זה כבוד תורה, טוב, קחו את הילד שלי, קחו. רק בגלל שראית פה את האש המלחכת מסביב, זה במאמר המוסגר, אבל רואים את העוצמה של התורה, שכשבן אדם יושב ולומד, כשבן אדם יש לו, האזינו השמיים, זה הרחמים הקדוש אומר, כשבן אדם יכול, בן אדם יכול להרגיש את זה על עצמו, שיש פעמים שהוא מרגיש שהוא מתרומם. זה רק בדברים של רוחניות, זה רק בתורה ויראת שמיים, רק בדברים האלו יש את זה, אין את זה בדברים אחרים. ואשרינו שזכינו, אנחנו יצאנו מיום הכיפורים בהרגשה כזאת של התרוממות, יוצאים, הולכים מחיל אל חיל. עמדתי אתמול בקריאת ספר תורה, אני קורא, היה יהודי שקנה מפטיר יונה, אינני זוכר בכמה, אבל 6,000 שקל ועוד, אחר כך במוצאי יום הכיפורים צלצל עליי מישהו, אומר לי, תשמע, זה מכרו ב-2,000, זה ב-4, זה ב-6, זה ב-8. אז הרהרתי ככה לעצמי, אני, תוך כדי שהוא מברך את הברכות, אני אומר, ריבונו של העולם, זה היום שאנחנו כל כך קרובים אליך. יש מישהו מאומות העולם שהיה מוכן להשקיע על מצווה 10 שקלים, 20 שקל, 100 שקל? היהודי הזה על מה? 5 דקות, 10 דקות, עומד פה, הוא מוכן להשקיע 6,500 שקל על ספר, לתפוס את הספר של כל נדרה, הוא מוכן להשקיע 5,000-6,000 שקל. תראה ריבונו של עולם איזה ילדים, איפה הרבי מברדיצ'וב אם היה פה, כמה סניגוריה היה מעורר בשמיים. יהודים עכשיו הולכים, קונים אתרוגים, קונים לולבים, אתרוגות אחרי סוכות, אפילו 5 שקלים לריבה, לא יודע אם 5 שקל לקילו, לא יודע אם ילך. מה? זה לא הולך. וכאן יהודי מוכן לשלם 100-200 שקל על אתרוג. על אתרוג, ריבונו של עולם, תראה כמה אנחנו משקיעים, תראה כמה סניגוריה יש על עם ישראל. אבל זה, עם ישראל צריכים לשמר, כתוב מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. מי יעלה בהר השם, אנחנו עולים, אבל צריך לתקוע יתדות, לתפוס איזה משהו, לתפוס מי יקום במקום קודשו, להישאר. לא, טוב, היה הלך, הייתי. היה יום כיפור, הייתי למעלה, עכשיו ירדתי. תישאר למעלה. אז זה נכון שאת ההתרוממות הזאת קשה לשמר כל הזמן. ההתרוממות של שאלת נעילה, זה... אבל אף על פי כן, איזה משהו קטן שהוא כן יעזור לנו לשמר. כמו שבן אדם נמצא באיזה מקום, אז הוא עושה לעצמו כמה צילומים, כדי שתמיד הוא יזכור את הדברים האלו. אז ככה גם תמיד טוב שאדם ייקח לעצמו איזה תזכורת. היה יום כיפור, קיבלתי על עצמי איזה קבלה. הגמרא אומרת, ועתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל בעמך? מה השם אלוקיך? מה, אל תקרא מה, אלא מאה השם אלוקיך. מכאן למדו שחייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום.
100 ברכות, אדם מברך 100 ברכות בכל יום. אבל לפחות, אם אדם ייקח לעצמו מעשר, מעשר מהמאה ברכות, 10 ברכות ביום, רק 10 ברכות. אבל תברך 100 ברכות, 10 ברכות מתוך המאה, תברך, שאתה מכוון לפני כן, שאתה יודע מה אתה מברך. קח לעצמך את ברכות השחר, תברך אותה מתוך סידור, שאתה יודע מה אתה מברך. רק את הברכות האלה. השאר, בסדר, לא נכביד עליך, זה שלב ב', זה שלב ג', אבל השלב הזה בהתחלה, בתור התחלה, תתפוס, היה יום כיפור, התרוממתי, נהייתי במעלה של שמיים, אני רוצה להישאר שמה, לא לרדת בחזרה, ואז כמה שפע הקדוש ברוך הוא ייתן, כמה שפע האדם מקבל כשהוא באמת מראה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, זה לא היה רק משחק מחור, כמה ימים עשיתי הצגה, חתנו לפניך, שרנו יפה, ריבונו של העולם, באמת אני, ואני קרבת אלוקים לי טוב, אני טוב לי בקרבתך, אני רוצה להישאר תמיד. ידידים היינו וידידים נשאר. כמה סניגוריה זה מעורר על האדם. שמעתי היום איזה יהודי שסיפר, אח של הרב גרוסמן, הוא אמר שאבא שלו היה מספר את זה. הוא שמע את הסיפור מבעל המעשה. עלה איזה יהודי מחוץ לארץ, שסיפר את זה לסבא של הרבי מרחם סטריבקה. יש... צדיק גדול, אדמור גדול בירושלים, אדמור ברחם סטריבקה. אז עלה איזה יהודי וסיפר לו את הסיפור הזה. אז הוא אומר לו שהוא היה באוקראינה בזמן שהיה בית אהרון מקרלין. הבית אהרון מקרלין היה איש אלוקים קדוש. הוא אומר, בשנה אחת החורף הקדים לבוא. כבר בראש השנה היה שם, התחילו השלגים. אנשים דאגו, מה עושים עם סוכה? עוד מעט סוכות. אז הוא מספר לו שכמה ימים לפני סוכות, מיד אחרי יום הכיפורים, אז הוא הלך, חפר שם בשלג, השלג כבר קפה. בקיצור, ניקה את כל השטח, את כל החלק של הגגון, בשביל שיוכל לפתוח ושיהיה לו סוכה. הוא אומר לו שבערב סוכות היה שמש, ואז הוא הוציא את הרבה, בית אהרון מקרלין, למרפסת שמה, הוא אומר לו, רבי, יש סוכה, יש סוכה, כאילו, תנוח דעתו, אל תחשוב שיש שמש, שלג וזה. זה אומר שהרבי כל כך שמח. אז הוא אומר לו, אתה יכול לבחור עכשיו אחד משתי הבעיות, אני נותן לך אפשרות לבחור. או שלך ולדורות, אז יהיה לך עשירות, או עימי במחיצתי בגן עדן. אז הוא מספר לו, ואני בחרתי בעשירות. הוא אומר לו, בכל ה... באמת, בכל המצבים, איפה שהייתי, גם אם הייתי בקצה השמיים, תמיד הפרוטה מצויה בכיסי. תמיד, לא חסר לי שום דבר. ככה הוא סיפר. אז הרב גרוסמן אמר, תמיד היה לאבא שלי תרעומת, כשהוא מספר את הסיפור הזה. איזה כוכב אתה? מה יהיה? אתה... ימר, כצל עובר. למה לא ביקשת שתהיה אמו במחיצתו? הוא מבטיח לך. עמי במחיצתי בגן עדן. אז הוא אומר, תמיד, תמיד היה לי תרעומת על אותו יהודי. איפה שכחת את השכל שלך? למה לא ביקשת עמי במחיצתי? אז הוא אומר, עד שפעם אחת נפגשתי עם איזה יהודי, יהודי מהדור הקודם, וסיפרתי לו את הסיפור הזה. אז הוא אמר לי, לבקש רק על עמי במחיצתי בגן עדן. אז טוב, אז אתה דואג רק לעצמך. אבל הוא רצה לדאוג גם לילדים שלו, גם לדורות שאחריו, גם לנכדים שלו. זה יהודי שחושב לא רק על עצמו, זה יהודי שחושב, אני רוצה לעשות צדקה, לא רק עם עצמי, לעשות צדקה עם כולם. אז יכול להיות שזה מה שגרם. אז הוא אומר שכשהוא שמע את זה, אז הוא אמר, עכשיו ירה, עכשיו הבנתי. שהאדם צריך לחשוב לא רק על עצמו, לחשוב גם על אחרים. טוב, אבל בכל אופן, מכאן רואים כמה היה מסירות של עם ישראל, כמה יהודים לדורותיהם, כמה השקיעו, כמה נתנו. מכוחם, מגופם, מממונם, שהיו נותנים לצדקה. כמה ידוע שהדברי החיים מצאנז היה, לא היה נכנס לחג בלי שהיה מחלק. לא היה משאיר שום כלום אצלו בבית. את הכל היה מחלק, היה נותן לצדקה. זה אלו שאל אביך ויגדך, זה כניך ויאמרו לך, נזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יטיב את החתימה עם כולם, שבעזרת השם יזכו כולם לפתקה טובה, שנים רבות, נעימות וטובות. ונזכה בעזרת השם, נזכה בסוכת אורו של לוויתן בקרוב, בעזרת השם. מי שברך אותנו הקדושים והטובים, אברהם, יצחק ויעקב,
משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, יברך את בעלי הברכה שזכו, ניסים כהן, מאיר כהן, מיכאל כהן, צבי כהן, שזכה בעזרת השם לרפואתו ולרפואת אבישג, חווה בת רחל, וליוסף שמילה, מרדכי שבת, יחזקאל שמעון ומלכה זבולון, חיה ברג'ל, שלמה עמר ויצחק כהן, שיזכו בעזרת השם לחתימה טובה, יזכו בעזרת השם לשנים רבות, נעימות וטובות, כל אשר יפנו יזכילו, כל אשר יעשו יצליחו, יזכו לרבות נחת וקדושה מכל יוצא חלציהם, יזכו בעזרת השם הון ועושר בביתם, וצדקתם עומדת לעד, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בכלל הברכה יברך את ברוך בן מיסה, שיזכה בעזרת השם לבריאות טובה, לאריכות ימים ושנים. זה הכל בעילום שם. זה כן עזרת השם לסבוח בשנה ולעמוד במילה.